ערב טוב נשים יקרות. בסייעתא דשמיא בואו נברך שנזכה לקדם פני משיח צדקנו ברחמים מורים במהרה בימינו אמן. אליהו נביא אליהו תשבילי אוג ילדים במהרה ומשיח דוד אליהו מזכור לטוב. ונזכה לבסייעתא דשמיא לראות במניין בית המקדש השישי במהרה בימינו אמן. קין בנו שוב בני ציון. אתה תקום תרחם ציון כי עת לחננה כי בא מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב החדש ימינו כקדם. ובסייעתא דשמיא שנזכה לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בנות יקרות, השיעור בסייעתא דשמיא לעילוי נשמת רבי חיים יוסף, רבי חיים יוסף בן דוד ורחל עליו השלום, תהי נשמתו צרורה בצרור החיים, זכותו תגן עלינו. לעילוי נשמת דוד בן אפרים עליו השלום, תהי נשמתו צרורה בצרור החיים. לעילוי נשמת חננאל מרדכי בן רחל עליו השלום, תהי נשמתו צרורה בצרור החיים. לעילוי נשמת יהודית פרל בת אורית עליה השלום, תהי נשמתה צרורה בצרור החיים. ולעילוי נשמת מלכה בת אברהם עליה השלום, תהי נשמתה צרורה בצרור החיים. בסייעתא דשמיא גם לעילוי נשמת כל הנשמות שאין להם מי שאמר עליהם קדיש, שיזדקו איתנו, ברכם תארי מחמי צדקתך תמיד גמלא, ולעילוי נשמת כל חיילי צבא ההגנה לישראל וכל נפגעי הטרור, בסייעתא דשמיא לכל מי שצריך שיזדקו איתנו בסייעתא דשמיא. יתרה על כן, השיעור גם לרפואה שלמה של כל עם ישראל מאלף עד תף, לכל החולים בעזרת השם, ביניהם ליונה בצר זורה, רחל בת כמר לבנה, רפואה שלמה בסייעתא דשמיא לחני בת חווה, רפואה שלמה ליוכבת יהודית בת בדבורה בעזרת השם, לקלמן יוסף בן רייזי שפרינצה, לדוד חיים בן איריס עדינה בעזרת השם, ולכל מי שצריך מאלף עטף בעזרת השם, ולרחל חיה בת לאה שרה, ולענית בעזרת השם, כולם רפואה שלמה, מאלף עטה, ולמדלנה מלכה בת שמחה, רפואה לכל עם ישראל בעזרת השם, רפואת הנפש, רפואת הגוף, אנחנו בחודש אייר, שזה בדיוק לרפואת שלמה. בנות יקרות השבת, זה שתי פרשיות, עזריה מצורה בעזרת השם, שם מדובר על שקית עזריה וילדה זכר, מדובר על לשון הרע בעזרת השם, על צרעת בסייעתא דשמיא, הוצאת דיבה, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו בשמירת הלשון. בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. חודש אייר, בנות יקרות, יש בו סגולה לרפואה. ומדוע חודש אייר הוא סגולה לרפואה? אנחנו הולכים בסייעתא דשמיא לבני יששכר, במאמרים על חודש אייר, בסייעתא דשמיא, ושם בני יששכר אומר, מאמרי חודש אייר, מאמר א', סעיף ג', כתוב, חודש אייר הוא נבחן ומנוסה בחוכמת הרפואה. ועל זה אומר בסייעתא דשמיא, אומר הזה רבי פנחס מקורניץ', עליו השלום זכותו תגן עלינו, בספרו נופת סופים, הגשמים שמין פסח ועד עצרת, הם רפואה גדולה מכל התחלואים, שאין לך רפואה כמו בכל התגיות של רפואות. דיינו לעמוד על הגשם ולגלות קצת את ראשו כדי שירד הגשם על ראשו, וגם לפתוח את פיו בכדי שירד הגשם לתוך פיו מימין. תראו בנות יקרות, הגשמים שיורדים מפסח עד עצרת, עצרת זה שבועות, הם גשמי רפואה. ולכן כתוב, צאו החוצה לשתות. הגשמים שבין פסח לעצרת הם רפואה גדולה. בנות יקרות, מה זאת אומרת? אנחנו יכולות להוציא כלי לאסוף בו גשם, בין פסח לשבועות, כשאתם רואים שיורד גשם, עדיף בבוקר ולא בלילה, להוציא את זה בבוקר, כלי שיעמוד בבוקר בחוץ, אחרי שאספתם מספיק מים, לקחת באונטי, לסנן את זה שלא יהיה שום חרקים או לכלוך בתוך המים, ואז להגיד שהכל נהיה בדברו ולשתות. יתרה על כן, לצאת החוצה, לתת לגשם להישפך על הראש, בעזרת השם, שיהיה לנו רפואת הנפש, רפואת הגוף, כי יש הערה בחודש אייר לרפואה, וכבר נדבר על זה, למה יש הערה בחודש אייר לרפואה, והערה הזאת זה סגולה מאז שיצאו עם ישראל ממצרים, עד אחרית הימים, בנות יקרות. לכן כל פעם כשמגיע חודש אייר, בין פסח לעצרת, יש את ההערה הזאת, ואנחנו יכולים בסייעתא דשמיא להירפא נפשית וגופנית. בנות יקרות, ולכן בעזרת השם, אנחנו
שותים מהגשמים, נותנים לגשם לשפך עלינו, פותחים את הפה, שירדו טיפות של מים לתוך הפרפה, מבקשים יהי רצון בסייעתא דשמיא, שהגשמים האלה, שהמים שאנחנו שותים, יהיו לרפואת הנפש ורפואת הגוף. ויפתחו לנו שערי שמיים לחוכמה, בינה ודעת, תורה ומדע בעזרת השם, לחוכמה, תבונה ודעת וכל מלאכה בעזרת השם. לכן בנות יקרות, בואו נמשיך. והוא כותב כך, אומר הבני יששכר, רבי צבי אלימלך למדינה, ולאו השלום זכותו תגן עלינו. שחודש אייר הוא נבחן ומנוסה בחוכמת הרפואה, שהוא מסוגל לרפואה להריק ההצטומקה מן היפושים וחולשת המרה. ונראה לי הטעם שנשאר זה בסגולה בחודש הזה. והנה כל החולשות והחולאים על פי רוב באים מן המאכלים שאינם לפי מזג האדם. אנחנו יודעים שמתוך המאכלים אנחנו נעשים בלוטד בסייעת... תראו, הייתי צריכה את המילה הזאת באנגלית בשיעור הקודם ולא זכרתי אותה, והנה עכשיו ברוך השם. אנחנו נעשים נפוחים, ואנחנו מרגישים שאנחנו כבר ממאכל, מקצת שאנחנו אוכלים, אנחנו כל כך נפוחים, כאילו אכלנו אבטיח שלם. אז הוא אומר את זה ממאכלים שאינם לפי מזג האדם. והנה בחודש הזה התחיל ירד המן. לחם אבירים כתוב עליו, זאת אומרת לחם של מלאכים. וכתוב מסכת יומא, דף עין א', עמוד ב', לחם הנבלה באיברים. ולא היה מזה שום חולי ושום מחאוב, זאת אומרת שלא היה וייסט, לא היה פסולת לגוף. כל מה שאכלו המן, כל מה שמאכלו את המן, המן היה נבלה בגוף בדיוק מה שהם צריכים לפעולה של הגוף, אז לא היה פסולת. תראו לכם איזה אוכל, זה אוכל של מלאכים. לחם הנבלה באיברים ולא היה מזה שום חולי ושום מחאוב. נמצא בחודש הזה נתרפו כל החולאים. חולאים נפשיים וחולאים גופניים, על כן נשאר טבע קיים בחודש הזה, ואתם יודעים שהמילה הזה, ה' זה 5, ז' זה 7, עוד ה' זה 5, זה 17, כמניין טוב, סגולה לרפואה, בסייעתא דשמיא. ובואו נמשיך. זאת אומרת שבחודש הזה היה סגולה לרפואה, הם קיבלו את המן, והמן שהיה מזון אבירים, מזון של המלאכים, נבלה כולו בגוף והיה מרפא את הגוף. איך אדם מתרפא? האדם מתרפא על ידי דעת השם. כשיש לאדם את דעת השם, בסייעתא דשמיא, הוא מוציא את האבנים, כי אבן זה משל ליצר הרע שנמצאים בו, ואז הוא מנקה את הכלי שזה הגוף, כי הגוף הוא כלי לנשמה, הוא מנקה את הכלי, כי הנשמה לכודה בתוך הגוף. הגוף הוא מלבוש לנשמה. כשאדם לא עלינו יוצא מן העולם הזה, הגוף חוזר, הלבוש חוזר לאדמה, כי מאפר הוא יצא. השם יצר את האדם הראשון מאפר, אז מאפר הוא יצא, הוא חוזר לאדמה, אבל הנשמה משתחררת. ואז יש לגוף לבוש רוחני. אז בסייעתא דשמיא מנקים את הגוף מהאיפוש של הגוף, והאיפוש זה החוסר, זה איפוש רוחני וגופני על ידי המאכלים, ועל ידי אם אדם אוכל מאכל ויש לו יראת השם ודעת השם, אז לפני שהוא אוכל אומר ריבונו שלם בסייעתא דשמיא, שנזכה בסייעתא דשמיא, שאנחנו נהיה כלי בעזרת השם לתורה של הקדוש ברוך הוא, וכל מה שאנחנו נוכל, יש נוכל להיות בריאים בנפש ובגוף בסייעתא דשמיא, בכדי שנוכל ללמוד תורה ולעשות את רצונך ולקיים את המצוות בעזרת השם. אז כשאדם אומר את זה, אז באמת מה שהוא אוכל הופך להיות כמו המן, לא משנה מה הוא אוכל, זה הופך להיות כמו המן. ואז צדיק אוכל לסוב הנפשו, אין לו תאווה לאכילה, אלא הוא אוכל מה שהוא צריך בכדי שהגוף יתקיים. אז אמר על זה הלל הזקן שהוא בעצם עושה טובה על הנשמה, וזה כתוב בתומר דבורה, בסוף של תומר דבורה בעזרת השם, שכתוב בסייעתא דשמיא שהלל הזקן היה אוכל לסוב הנפשו, והיה אומר שהוא נותן אוכל, הוא היה אומר ככה, ובין זה לזה, בסוף תומר דבורה פרק י', הוא אומר, ובין זה לזה כושר השכינה עמו בסעודתו, שגומל חסד עם הענייה הזאת, זה מה שאמר הלל הזקן, הוא גומל חסד עם הענייה הזאת שזה הגוף. כמו שהיה אומר הלל הזקן, יודע צדיק נפש בהמתו, כי הגוף זה החלק הבהמי של האדם, זה הנפש שנמצאת בחלק הבהמי של האדם, נפש בהמית, וזאת תהיה כוונתו בסעודתו, לגמול חסד לנפש בהמה ולקשרה בסוד המזון.
ואז תום בסייעת הדשמי, אחרי שהוא אומר ברכת המוציא ואוכל מהמוציא, לומר פרק חף ג' כשהוא עושה כל סעודה שאוכל הלחם, לומר פרק חף ג' בתהילים. מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר, בנודי שרביצני, בסייעת הדשמי. לכן זה מה שאומר הלל הזקן וקושר את עצמו בסעודה, עם הקדוש ברוך הוא, ואז כל מה שהוא אוכל, זה צדיק אוכל לסוב הנפשו. ואז אין לו תאווה על האכילה, ומה שהוא אוכל הופך להיות כמו אמן שבסייעת הדשמי נתן הקדוש ברוך הוא. אז בסייעת הדשמי, בנות יקרות, אנחנו רואים את ההכנה לאכילה. יתרה על כן, כתוב בירמיהו פרק למד, פסוק י' ג', כתוב כך, כי אעלה ארוכה לך, אעלה ארוכה, ארוכה, זה לשון רפואה. אעלה ארוכה לך, זאת אומרת, אעלה רפואה לך. אז איך אנחנו יודעים? השורש של המילה ארוכה זה ערך. וזה בגימטריה שם אייר. שם של חודש אייר. א' זה אחד, שני יודים. כל אחד זה 10, בסייעת הדשמיא זה 20, וריש זה 200. זאת אומרת, 221. אז ערך, א' זה 1, ר' זה 200, והכף זה 20, זה 221. זאת אומרת, אייר בגימטריה שווה ערך, שזה כי אלה ארוכה לך. זאת אומרת, עוד סימן שחודש אייר זה חודש של רפואה, רפואת נפש, רפואת הגוף. יתרה על כן בסייעת הדשמיא, בחודש אייר קיבלנו לא רק את המן, את המזון הרוחני, שהגיע משמיים לעם ישראל, אלא גם את הבאר שהגיע מהארץ. את בערה של מרים, בנות יקרות, כתוב בסייעת הדשמיא שבער של מרים הגיע בחודש אייר. ואנחנו יודעים את הסיפור של הארי ז"ל בסייעת הדשמיא, שכתוב שהארי ז"ל הגיע לעולם הזה על מנת ללמד את רבי חיים ויטל. ובסייעת הדשמיא כשהוא לימד אותו, לימד ולימד ולימד, ורבי חיים לא היה תופס את חוכמת התורה. ואז לכן מה עשה הארי ז"ל? לקח את רבי חיים ויטל לכנרת, בנות יקרות. בכנרת, כל יום במקום אחר, צצה בערה של מרים. רק מי שיש לו ראייה רוחנית יכול לראות את האור שנובע מבערה של מרים. ולכן הארי ז"ל, שהיה לו ראייה רוחנית, לקח סירה, שט עם רבי חיים ויטל למקום שהוא ראה בו, שבו צץ בערה של מרים בתוך הכנרת. בנות יקרות, אנחנו יודעים על משה רבינו. משה רבינו עלה להר סיני לקבל תורה בשביל עם ישראל. לקבל תורה, כל יום ישב ולימד אותו המלאך את התורה. מהבוקר עד הלילה, כולל כל הלילה, כל בוקר שכח את התורה. עוד הפעם, כל בוקר, 40 יום ו-40 לילה, ולא אכל ולא שתה. אחרי 40 יום שראה הקדוש ברוך הוא כמה השתדלות עשה משה רבינו לדעת את התורה, הקדוש ברוך הוא נתן לו תורה במתנה. כי החוכמה של התורה היא מעל הבינה של אדם, מעל חוכמה והבינה של האדם. ונתן לו את התורה מתנה בסייעת הדשמיא. לכן בסייעת הדשמיא, הארי ז"ל לקח את רבי חיים ויטל בסירה, למקום שבה הוא ראה שצץ בכנרת בערה של מרים. ובסייעת הדשמיא לקח כוס, הוציא כוס מים ואמר לו לברך שהכל נהיה בדברו. וברך שהכל נהיה בדברו, ומיד כששתה מזה קיבל הערה של התורה, של החוכמה של התורה, של הקדוש ברוך הוא, והתחיל להבין כל מה שאמר לו הארי ז"ל. בנות יקרות, לכן כל מוצאי שבת בסייעת הדשמיא אמר לי הרב אריה גמליאל, שיבדל לחיים ארוכים וטובים ולרפואה שלמה, הרב אריה גמליאל שליטה, שרפואה שלמה לרב אריה גמליאל בן ורדה, לרב ירמי בן רחל, לרב חיים קניאבסקי, וכל מי שצריך מאלף עטף בסייעת הדשמיא, לכל הרבנים ולכל הרבניות ולכל החולים מאלף עטף. הוא אמר לי שכל מוצאי שבת בערה של מרים צצה בימים שונים בכל העולם. ולכן אנחנו לוקחים את המיחם כשיוצאת השבת, מרוקנים אותו וממלאים אותו במים, ומבקשים הקדוש ברוך הוא שיהיה לנו זכות שזה מבערה של מרים. ושכל מי שישתה מזה בעזרת השם אלו, ייפתחו לו שערי חוכמה בינה ודעת, דעת את השם, שערי תבונה בעזרת השם, שערי תבונה, שערי רפואת הנפש, רפואת הגוף, זיווגים, כל מה שאתם רוצים לברך לתוך המים בסייעת הדשמיא. ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שזה יהיה בעזרת השם מבערה של מרים. וברגע ששת, כמו שרבים חיים איתה, שתה מבערה של מרים,
גם אנחנו נזכה לשתות מבארה של מרים, ויפתחו לנו כל שערי החוכמה בעזרת השם. חוכמה, בינה ודעת את השם. אז בנות יקרות, אנחנו רואים... תרשמו את זה בטקסט, בסייעתא דשמיא, ותשאלו אותי בסוף. בסדר? בנות יקרות, במיחם שאנחנו מכינות לשבת, לשפוך, במוצאי שבת, לשפוך את המים ולמלא מים חדשים ולבקש שזה יהיה מבארה של מרים. כי הבאר של מרים צצה בכל ימות העולם, בכל מיני מקומות שונים, במוצאי שבת, רק במוצאי שבת. ואחר כך עוד פעם היא צצה כל הזמן בכנרת במקומות שונים, רק אנחנו לא רואים את זה. רק אדם שיש לו בסייעתא דשמיא, קדושה מאת השם שעבד על עצמו, ויש לנו לדבר על זה, יראת השם והענווה, מידת הענווה, יכול לראות את ההערה של בירה של מרים בכנרת. ואז אחרי אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, כשאנחנו ממלאים את המיחם במים חדשים במוצאי שבת, שנזכה שזה מבירה של מרים. ואז המילים שלנו יוצרות בסייעתא דשמיא המציאות. אז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא ומוצאים את המילים מהפה, וכשאנחנו מוצאים אותם מהפה, הרי למה אנחנו אומרים, כשאנחנו קוראים תהילים, אנחנו צריכים להזיז את השפתיים, על מנת ליצור את האותיות, והאותיות יוצרות מלאכים, שבילים של מלאכים, כי כל אות מורכבת ממלאכים שונים, כמו א' מורכבת מו' ושני יודים, וכל אות היא מלאך. אז אנחנו יוצרים מלאכים דרך זה שאנחנו מזיזות את השפתיים ויוצרות שבילים של מלאכים. אז ברגע שאנחנו עושים את זה, זה נכנס לתוך המים, ואנחנו מעלים ברוחניות את המים הגשמים למקום רוחני. זה מה שאנחנו עושים בחלה, כשאנחנו עושים את החלה, וכל דבר שאנחנו מבשלים, המבשלות, עופות, אנחנו, בזה שאנחנו מברכים, אנחנו מעלים, we elevate, אנחנו מעלים את הגשמיות לרוחניות. ולא כל הארץ כבודו. השם רואה אותנו בכל מקום, יש עין רואה, אוזן שומעת, בכל מעשיך בספר נכתבים. אז ברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו מעלים את הגשמיות לרוחניות. ובסייעתא דשמיא, אנחנו זוכים אחר כך לשתות. כשאני מוזגת לעצמי, אני אומרת לעצמי, כשאני מוזגת מים, אני עושה קפה או תה, לא משנה מה אני עושה, אני מוזגת את המים, אני אומרת מבארה של מרים. שאני אזכה למידת הענווה, למידת היראה, למידת אהבת השם, דעת את השם. וכל זה הרי הופך להיות אחר כך כשאנחנו מברכות ואוכלות ושותות, זה הופך להיות חלק מזרם הדם שלנו, כי הנפש נמצאת בדם. והנפש הוא החלק שרוצה לעשות את רצונו של הגוף. ולכן אנחנו מעלים את הנפש לרמה רוחנית יותר כשאנחנו עושות את זה. אז בסייעתא דשמיא אנחנו רואים שבחודש אייר, אנחנו זוכים, בעזרת השם זכינו בחודש שער למן ולבאר, וזה הכנה לתורה. ולכן, ברגע שיצאו עם ישראל ממצרים, ועד לרגע שקיבלו תורה בחג השבועות, מפסח עד שבועות, השם הוציא אותם, אנחנו סופרים שבעה שבועות, שבע כפול שבע, שבעה ימים בכל שבוע, זה 49 ימים. וכל יום הם יצאו משער של חוסר טהרה, ונכנסו לשער של טהרה, וביום החמישים קיבלו את התורה, נפתחו 50 שערי בינה. ואם לא היו נופלים בחטא העגל, משיח כבר היה כאן. והיה פה 2,000 שנה של משיח. ותדעו לכם, בנות יקרות, שזה הזמן באמת של משיח. לפני, בלילה של למד בניסן, בסייעתא דשמיא, לפנות בוקר, השם נתן לי חלום, שאני חלמתי שאני צריכה לזכור את כל הברכות למשיח, שאני חייבת לזכור כי משיח כאן. אז בסייעתא דשמיא שבאמת נזכה לקדם פני משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. בעזרת השם גם נשלח לכם את הברכות, שכולם ישננו את זה ונהיה כלי לקבל את המשיח. נהיה בין הזוכים לקדם פניו. אז בנות יקרות, בואו נמשיך. ולכן כתוב, לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. ויתרה על כן, חודש אייר הוא ראשי תיבות, האלף אברהם, היהוד יצחק, היהוד השנייה יעקב, וריש זה רחל, שזה ארבע בסייעתא דשמיא רגלי המרכבה.
בסייעתא דשמיא, אברהם, יצחק ויעקב ורחל. ואם אנחנו יודעים שרחל קבורה עליהם הדרך, כי היא עדיין עד עכשיו מבקשת על הילדים שלה שהקדוש ברוך הוא ירחם עליהם ויחזירה מגלות לארץ ישראל, ארץ האבות, לא ארץ כל תושביה, אלא ארץ של העם היהודי בארץ ישראל, שהיא מורשה לעם ישראל. והבאתי אתכם לארץ ישראל, הוא הביא אותנו הקדוש ברוך הוא. הארץ שהובטחה היא מורשה לאברהם, יצחק ויעקב והצאצאים שלהם עד אחרית הימים. וערב רב והעמלק בקרבנו שרוצים לחשוב שזה צריכה להיות ארץ כל יושבי, יש להם טעות מאוד, מאוד גדולה. כי זאת הארץ ששייכת לקדוש ברוך הוא, והוא נתן אותה לילדים שלו, בני בכורי ישראל, הילדים של אברהם, יצחק ויעקב. וחיילים שמתו על קידוש השם, על מנת להגן על עם ישראל, אם זה במלחמת יום העצמות, אם זה מלחמת ששת הימים, מלחמת ההתשה, מלחמת יום הכיפורים, כל המלחמות של עם ישראל, והשם עשה לנו ניסים מאוד גדולים. למה? כי זה שייך לאברהם, יצחק ויעקב ולצאצאים שלהם. זאת אומרת שזה מדינה של יהודים, זאת לא מדינה של כל יושבי, כל תושביה, אלא מדינה של היהודים, ולכבד את זכרם של כל חיילי צבא הגנה לישראל, שהשם לקח את הנשמות האלה שמגינים בחירוף נפש על עם ישראל, ושם אותם באוצר גנוז שלו בשמיים, שבגוף הגנו על עם ישראל בסייעתא דשמיא. צריך לזכור בעזרת השם, שכמו שהוריש לנו הקדוש ברוך הוא את התורה מורשה, בעזרת השם, התורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, כך הקדוש ברוך הוא נתן לנו מורשה את ארץ ישראל, ארץ האבות, בסייעתא דשמיא. שנזכה בעזרת השם כולנו לעלות לארץ האבות, שנזכה שהקדוש ברוך הוא יקיים בנו, אני אלחם לכם ואתם תחרישון, כן יעבדו כל אויביך השם, וימגר את כל ערב רע ועמלק בתוך ישראל ומחוץ לישראל. בעזרת השם, אמן כן יהי רצון. ונזכה לקדם מפני משיח צדקנו ברחמים מורים במהרה בימינו אמן. ולכן בנות יקרות, בואו אנחנו נמשיך. אנחנו רואים בסייעתא דשמיא שגם התחלת בניית בית המקדש היה בחודש אייר. בסייעתא דשמיא, ולכן כתוב, אומר דוד המלך לשלמה המלך, כתוב בדברי הימים א', דע את אלוקי אביך ועבדהו, דע, שיהיה לך דעת את השם ותעבוד אותו, כי רק ככה בעזרת השם כל ההבטחות שהובטחו לעם ישראל יתקיימו בהם. אז בנות יקרות, בסייעתא דשמיא בואו נסתכל, אמרנו מלחמת עמלק, בעזרת השם אומר על זה רבים, רבי צבי אלימלך מדינוב בבני שכר, מלחמת עמלק הייתה בחודש אייר. אז בואו נסתכל, עמלק בחודש אייר, משה רבינו אמר ליושע, שם השבט אפרים, צאצאים של יוסף הצדיק, כי רק הצאצאים של רחל יכולים להתגבר על עמלק, שהם צאצאים של עשיו, עמלק הוא הנכד של עשיו, ולכן הוא נתן לו להילחם, קרא ליוסף אמר לו שהוא ייקח לו לוחמים וילחם בעשיו, ובינתיים, בעמלק, סליחה, ובינתיים בסייעתא דשמיא ישב משה רבינו על אבן ומימינו אהרון ומשמאלו חור, והם עוזרים לו להחזיק את הידיים. משה מרים את ידיו לשמיים ועם ישראל מנצח. נופלות לו ידיו, עם ישראל לא מנצח. בסייעתא דשמיא בנות יקרות, למה כשעם ישראל נושאים עינם לשמיים, לקדוש ברוך הוא, אשא עיני אל ההרים מאין יבוא עזרי, השם עוזר להם, עזרי מאת השם עושה שמיים וארץ, ממעמקים קראתיך השם, השם עוזר להם. אבל כשעם ישראל לא זוכרים מאיפה הם באו ולאן הם הולכים לו עלינו, אז אנחנו מגיעים למקומות לא טובים. אבל בסייעתא דשמיא של עם ישראל קדושים, וכולנו נטע הקדוש ברוך הוא זרע שלו בפנים, בני בכורי ישראל, וזה המידות של הקדוש ברוך הוא, ויראת השם, ואהבת השם בסייעתא דשמיא. אז אנחנו רק צריכים לפתח את המידות האלה, ומכאן אנחנו מגיעים להיות ראויים בעזרת השם, להיות בנים ובנות של הקדוש ברוך הוא. אז בואו נמשיך בנות יקרות ונסתכל.
לכן בסייעת הדשמה אנחנו רואים שהמלא קשור לבלעם, כי בלעם היה משול, היה בעצם נביא של אומות העולם, שהיה כמו משה רבינו להבדיל אלפי הבדלות, שלא יגידו אומות העולם, שלא יאמרו שאם היה להם נביא כמו משה רבינו, גם הם היו עושים תשובה. אז נתן להם הקדוש ברוך הוא בלעם. ומה עשה בלעם? אמר לו בלק ללכת ולקלל. ולא נתן לו הקדוש ברוך הוא לקלל, אלא במקום זה נתן לו לברך. ותסתכלו, לכן קשור עמלק בבלעם. ואם אנחנו כותבים עמלק ובלעם, אז אם אנחנו קוראים את זה מלמעלה למטה, שתי אותיות הראשונות של עמלק ושתי אותיות הראשונות של בלעם, ביחד זה עוד הפעם בלעם. ושתי אותיות אחרונות של בלעם ושתי אותיות אחרונות של עמלק, ביחד זה עוד הפעם עמלק. לכן במקביל לזה התרופה לעמלק ובלעם זה יראת השם ואהבת השם. בחודש ניסן יש לנו עובדים את הקדוש ברוך הוא מאהבת השם. חודש אייר זה יראת השם, אנחנו קונים יראת השם. למה? כי אייר זה אותיות ירא, יראת השם. אנחנו רוכשים יראת השם, אנחנו כבר נדבר על זה. יראת השם, בכדי להגיע לקבל להיות הכלי לתורה של הקדוש ברוך הוא בחודש סיוון. אז לכן תסתכלו, אם אנחנו כותבים אהבה ויראה וקוראים את זה מלמעלה למטה או מלמטה למעלה, אז בעזרת השם מלמטה למעלה אנחנו רואים י' ר' א' ה', זה עוד הפעם יראה, ואחר כך א' ה' ב' ה', זה עוד הפעם אהבה. זאת אומרת, יראת השם ואהבת השם מוציאה, מסלקת את עמלק ואת כל הבלעמים. את כל עמלק וערב רב שבקרבנו. בקרבנו ובקרב אומות העולם. בנות יקרות, בואו נסתכל. אז איך אנחנו עושים את זה? אז תדעו לכם, בנות יקרות, שהראשית של כל דבר, באחרית של כל דבר, זה יראת השם. בואו נסתכל. כתוב פרק תהילים קוף יוד א', ראשית חוכמה יראת השם, בנות יקרות. ואז אומר שלמה המלך בקהלת, סוף דבר הכל נשמע את האלוקים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. יראה אותיות אייר. תשימו לב, יראת השם, יראה, ההתחלה, ראשית זה יראה, והסוף זה יראה. סוף דבר הכל נשמע את אלוהים רכבת, את אלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. למה? כי בסוף הקדוש ברוך הוא יעמיד את כולנו לדין. הצור תאמין פועלו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. בסופו של דבר הדין הוא דין אמת, עין רואה אוזן שומעת, בכל מעשיך בספר נכתבים, הכל נכתב, גם כל אות וכל עברה שאמרנו. אז אם אדם זוכר שיש מישהו שמסתכל עליו מלמעלה ומלוא כל הארץ כבודו, אז בסייעתא דשמיא זוכה לעשות תשובה. בנות יקרות, בואו נמשיך. כתוב מסכת ברכות, דף למד ג' עמוד עין ב', אמר רבי חנינה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. למה הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים? כי כל התכונות הקדוש ברוך הוא נטע בנו, כל המידות שלו, נטע בנו, והוא מחכה שאנחנו נפרה אותם וניצור שורשים בגזע וענפים, בזה שאנחנו נתרגל את המידות. בעצם זה שאנחנו מתרגלים את המידות של הקדוש ברוך הוא, רחום, אנחנו רחום, הוא מלביש ערומים, אנחנו מלביש ערומים, כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד באמת, מי כל כמוך, נושא עוון ועובר על פשט, כל המידות של הקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא, וברגע שאנחנו מתרגלים ועושים אותם, אנחנו מפתחים אותם אצלנו, בנשמה אנחנו פותחים אותם. אם לא, זה נשאר רק זרע. אז ברגע שאנחנו פותחים את זה בסייעתא דשמיא, אנחנו מקרבים לקדוש ברוך הוא. אז אנחנו רואים מה זה יראת השם. יראת השם, לקדוש ברוך הוא אין יראת השם, כי הקדוש ברוך הוא לא צריך להיות ירא מאף אחד. הכל אלוקים, ואלוקים זה הכל. מלוא כל הארץ כבודו. לכן יראת השם זה העבודה שלנו. מה זאת אומרת בעצם יראת השם? אנחנו באנו, יש לנו חופש בחירה. מה זה חופש הבחירה? בין האמת לשקר. יש אמת, שזה כל מה שמבקש הקדוש ברוך הוא, ויש את השקר, זה מה שעץ הרע אומר, אל תגלו את הקצוות, תעשו את זה, אל תשמעו. תראו, כולם בריאים ושלמים, הם לא שומעים לקדוש ברוך הוא, והם הכל בסדר איתם. בנות יקרות, אנחנו רק עורכים כאן, נכנסים ויוצאים. עשיית הדשמיא, מה רוצה השם איתנו? שאנחנו נקשיב למה שהוא רוצה, נדבוק באמת. תדעו לכם, אם אנחנו שומרי מצוות או לא שומרי מצוות, התשובה לקדוש ברוך הוא זה לדבוק באמת.
זה הצעד הראשון לעשות תשובה, גם אם אני שומר מצוות וגם אם אני לא שומר מצוות. גם שומר מצוות צריך לדבוק באמת. שלא נטעה ונחשוב שאנחנו לבושים כמו שומרי מצוות בסייעתא דשמיא, ושומרים את המצוות שאנחנו באמת שומרי מצוות. אם אנחנו באמת שומרים מצוות, יש לנו יראת השם ואהבת השם, ויראת השם זה ענווה. אז אנחנו צריכים לבדוק את זה. אז איך מקבלים יראת השם באמת? כשאנחנו דבקים בקדוש ברוך הוא באמת. אנחנו דבקים, אז איך אנחנו יודעים אם אנחנו דבקים באמת או לא? אנחנו צריכים להיות על האמת בפני עצמנו. עכשיו תבינו, כשאנחנו לא מדהים על האמת בפני עצמנו, אנחנו רק משלים את עצמנו. בסופו של דבר אנחנו נבוא לדין על כל מה שעשינו. והשם יראה לנו את הכוונה האמיתית שלנו, לא את הפוליטיקה. אלא באמת למה התכוונו כשדיברנו ועשינו, אם עשינו מצווה בשביל להלל ולשבח את עצמנו, אם אנחנו נותנים מכשולים לאנשים אחרים, אנחנו מקנים בדבר תורה שלהם או לא מקנים בדבר תורה שלהם, כי בעצם אין תחרות בעולם בנות יקרות. אין מלכות נוגעת במלכות, ומה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא זה שלנו, אלא אם כן הוא רוצה לקחת את זה מאיתנו, אין בריאה נוקפת אצבע למטה, אלו להחזרי זה עולה למעלה. לכן אין פה תחרות, אלא אדרבה יש השלמה, אנחנו משלימים אחד את השני. אבל מה עושה יצרה? הוא עושה הפרד ומשול, הוא לא רוצה שאנחנו נדע את זה, הוא לא רוצה שנכיר בזה, ואז נותן לנו רק קנאת אהבה והכבוד, מוציא את האדם מן העולם. במקום קנאת ספרים תרבה חוכמה, הוא עושה בדיוק ההפך. כי אם אני אדם תלמיד חכם ומסובב את עצמי בתלמידי חכמים אחרים, זה רק מעלה את החוכמה שיש. לא רק זה, גם מגביר את הכבוד להשם בסייעתא דשמיא, ואת כבוד התורה מגביר. אבל אם בסייעתא דשמיא אני מרגיש שאני לא מספיק חכם, ואני מפחד מאלה שנראים לי יותר חכמים ממני, לא עלינו, אז אני מתחיל לאסוף סביבי צרעות. מה זאת אומרת צרה? זאת אומרת מוציאי לשון הרע ומוציאי דיבה רעה, ואלה מתקרבים. זה כתוב בפירושים של אגדה של פסח של רבי נחמן מברסלב, זכותו תגן עלינו, וזה אמת. לכן גם אם אני שומר, גם אם אני לא שומר מצוות, וגם אם אני שומר מצוות, ואז על אחת כמה וכמה אני צריך לדקדק בעצמי מה אני עושה ולמה אני עושה, לבדוק אם אני עושה את זה לשם שמיים או ללא לשם שמיים. כי יש עין רואה אוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, והשם יודע את האמת. ובסייעת הנשמע מזה אי אפשר לברוח. לכן בנות יקרות, אנחנו רואים במסכת ברכות, אמר רבי חנינה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, שנאמר, ואתה ישראל בפרשת עקב, ואתה ישראל מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם ליראה את השם אלוקיך, ללכת בדרכיו ולאהבה אותו בסייעתא דשמיא, ולדבקה בו בעזרת השם. זאת אומרת, קודם כל צריך יראת השם. ואמר רבי חנינה בשם רבי שמעון בר יוחאי, אין לו לקדוש ברוך הוא בבית גנזו אלא אוצר של יראת שמיים, שנאמר יראת השם היא אוצרו. זאת אומרת, השם הכין מקום מיוחד בשמיים שנקרא יראת השם. למה? כי הוא יודע שיראת השם צריכה לבוא מאיתנו, כי אנחנו צריכים ליראה אותו. אז בואו נסתכל. כתוב כך, במסכת ברכות, דף למד ג' עין ב', כתוב כך, לקדוש ברוך הוא אין לו לקדוש ברוך הוא בבית גנזיו, אלא אוצר של יראת שמיים, שנאמר, יראת השם היא אוצרו. אין עין לגבי משה, מילתא זוטרתא היא. זאת אומרת שלגבי משה רבינו, יראת השם זה דבר קטן. אמר רבי חנינא, איך זה יכול להיות שיראת השם זה דבר קטן? אמר, אך ורק לגבי משה רבינו זה דבר קטן. עכשיו תבינו, בדור של משה רבינו, איך זה היה דבר קטן, יראת השם. מאחר ומשה רבינו בסייעתא דשמיא, היה לו את המידה שהיא אב הטיפוס והמידה, אבי האבות של כל המידות הטובות. ועל זה נאמר, אומר זה שלמה המלך במשלי, עקב ענווה יראת השם. מאיפה מגיעה היראה? מענווה. עכשיו בואו נסתכל, מה זה ענווה?
נלך נסתכל בזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר, מהי בעצם המצווה הראשונה בתורה? אמרנו שראשית, ראשית חוכמה היא יראת השם, והסוף, זאת דבר הכל נשמע, את אלוקים ירא ואת מצוותיו שמור. זאת אומרת שהראשית והסוף זה הכל יראה. אז אומר הזה רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, דרש רבי שמעון בר יוחאי מהפסוק בראשית ברא אלוקים, שיראת השם היא המלכות, והיא נקראת ראשית. זוהי המצווה הראשונה שעליה מתקיים כל העולם, ועניינה שירא האדם מהבורא מפני גדולתו, מפני שהוא שולט על כל העולם, ויפחד מלעבור על ציוויו, ויתקע תדיר מחשבתו ורצונו במידת המלכות, והיא היראה. ותהיה היראה על פניו תמיד ולא יחטא, ובזה יעשה מרכבה לשכינה. תראו איזה זכות, אנחנו יכולים להיות מרכבה לשכינה הקדושה. איך דרך זה שאנחנו נעשה כלי ליראת השם? אז בואו נסתכל. איך אנחנו רואים את זה? אז בואו נסתכל. בראשית, נוציא את המילה אייר מבראשית, יוד א' וריש. יוד א' וריש זה יירה, זה יראת השם. מה נשאר שבת? יירה שבת, שכולנו נשמור שבת. כתוב במסכת שבת בסייעת הדשמיה, שאם היו שומרים עם ישראל שתי שבתות, היו נגאלים מיד. ושבת זה אותיות של בושת. בושת פנים לגן עדן, ואז פנים לגיהינום. אנחנו לומדים מסכת אבות, מעשה אבות סימן לבנים. הרי עכשיו אמרנו שבסייעת הדשמיה, חודש אייר זה ראשי תיבות של שלושת האבות ורחל אימנו. ולכן אנחנו לומדים בחודש אייר את מסכת אבות. למה? זה הכנה לקבל את התורה על ידי תיקון המידות. והאב טיפוס של תיקון המידות זה מידת הענווה, והענווה יראת השם, זה יראת השם. לכן בסייעתא דשמיא מעשה אבות סיוון לבנים. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים בסייעתא דשמיא מה זה יראת השם. אנחנו רואים בראשית כוללת ירא שבת וירא בושת. מי שיש לו בושת פנים, יש לו יראה מהשם. מישהו חצוף ובעל גאווה, אין לו יראת השם. יתרה על כן, בוא נוציא את המילה יראת. יוד, ריש, א' ות'. מה נשאר שב? שב בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, זה שב בתשובה. למי שיש יראת השם, עושה תשובה כל רגע ביום, וכל יום בשבוע, וכל שבוע בחודש, וכל חודש בשנה, וכל ימה ובתשובה. חזור יום אחד לפני מיתתך. זאת אומרת שהוא הפך להיות במידת הבינה, הוא כל יום בתשובה, ואז הוא כלי לתורה של הקדוש ברוך הוא. בואו נסתכל. מה זאת אומרת יראת? יראת י' זה 10, ר' זה 200, א' זה 1, ות' זה 400, ביחד זה 611. 611 זה מניין תורה, ת' זה 400, ר' זה 200, ו' זה 6, ה' זה 5, ביחד בסייעתא דשמיא זה 611. כתוב תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, ולמה דווקא משה רבנו נתן לנו תורה? תורה זה 611 ויש תרי"ג מצוות 613, שתי מצוות ראשונות, אנוכי השם אלוקיך ולא ילך אלוקים אחרים, נשמעו על פי הגבורה, מפי הגבורה שמענו אותם. אבל אחר כך, מאחר ונפחו נשמתם עם ישראל, אחרי כל דיבר ראשון אמר הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך, ומיד פרחה נשמתם, הקדוש ברוך לקח טל מתחיית המתים והחיה אותם, ובסייעתא דשמיא השם בסייעתא דשמיא החיה אותם, ואחר כך שוב אמר לא ילך אלוקים אחרים, ושוב נפחו פרחה נשמתם, ושוב לקח מטל תחיית המתים ועוד פעם החיה אותם. אמרו למשה רבנו, משה, אתה תגיד לנו את הדיברות בסייעתא דשמיא מהקדוש ברוך הוא, תגיד לנו, כי אם אנחנו נמות הפעם הזו נהפוך מלאכים ולא נחזור יותר. לכן את שתי הדיברות הראשונות שמענו מפי הגבורה, והם מוטבעים בליבנו והם לא יכולים לצאת משם. זה נקרא באום כדלי בהם מוטבעים. בכל יהודי ויהודי, כל יהודי ויהודי הוא יעלום, שומר מצוות ולא שומר מצוות, וברגע אחת הוא יכול לחזור בתשובה, והשם מקבל את כל השבים בתשובה, וזו תשובה מאום כדלי בה בסייעתא דשמיא. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים בסייעתא דשמיא
שיש לנו את התורה, שזה 611 מצוות שקיבלנו, משה רבינו נתן לנו. למה? כי משה רבינו היה הכלי שדרכו דעת השם ויראת השם נשפכה על כל עם ישראל. לכן בדור של משה רבינו זה מילתא דזוטרא, זאת אומרת דבר קטן, כי הם כולם הושפעו ממשה רבינו. הוא היה מנהיג, ואור הפנים שלו והמילים שיצאו, כי בסייעתא דשמיא, מה שיוצא מן הלב נכנס אל הלב. אם אין לאדם יראת השם אמיתית, אז בסייעתא דשמיא הוא לא יכול להשפיע על אחרים יראת השם אמיתית. מה שהוא משפיע זה מתוכו, המילים שיוצאות לאדם מהפה, לרב או לרבנית או לראש ישיבה, לא משנה מי זה, לאבא בבית שהוא ראש המשפחה, לאמא שהוא ראש המשפחה, לבן הבחור שנחשב כמו אבא ואמא, כל מי שמדבר, כל מי שהוא ראש, כל מי שמדבר משפיע על חברו. אם כל הדיבור שיוצא מאמנו הוא רווי ברוחניות שלנו, אם אנחנו לא אמיתיים, זה משפיע על האדם ששומע איתנו, זה כמו ברז, זה מלביש אותו ברוחניות שלנו. לכן כשאדם הולך ללמוד שיעור תורה, הולך להתפלל, בכל מקום שהוא הולך הוא צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, במקום שבסייעתא דשמיא הוא יקבל את האמת של הקדוש ברוך הוא, שהוא ידבוק באמת ויקבל את האמת, בכדי שבאמת הוא יעשה תשובה, אחרת בשביל מה הוא הולך? בשביל מה הוא הולך? הוא צריך לבקש, ובדרך שאדם רוצה ללך במוליכין אותו בה, פותחים לו את הפתח ושולחים אותו לשמוע מהרב, מהרבנית, שישפיעו עליו את האמת, את מה שהוא צריך לשמוע. וכולנו, כמו היד שחמש אצבעות לא שוות זו לזו, לכן כולנו בדרגת ריחוניות שונה, וכל אחד צריך לקבל משהו אחר על מנת להתעורר ולהאיר באלף ובעין את האמת של הקדוש ברוך הוא. אז בסייעתא דשמיא הוא הולך למקום שהוא ישמע את האמת. אז בואו נסתכל, מה עושה יראה כשאדם יש בו יראה? אז קודם בואו נלך ונראה מה אומר אז רבי משה קורדוברו. אז בכדי בסייעתא דשמיא לקבל יראת השם, אנחנו צריכים, אומר זה שלמה המלך, עקב ענווה יראת השם. זאת אומרת, אנחנו צריכים קודם כל ענווה. אז בואו נסתכל על דוד המלך, על משה רבנו, שהוא נתן לו את התורה, שהוא היה כלי ממנו קיבלנו את התורה בסייעתא דשמיא. אז אומר על זה, אנחנו הולכים לפרשת בעלותך, סוף פרשת בעלותך, חומש במדבר, וכתוב כך: ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה כושית לקח. ראתה מרים אחות של משה רבינו שבזכותה קיבלנו את הבאר, תבינו כמה הייתה צדקת, שהיא זאת שעזרה לכל הנשים במצרים להחזיק מעמד ולדבוק בקדוש ברוך הוא, ועזרה שמשה רבנו יגיע לעולם, והיא זאת שניבאה שמשה רבנו יהיה משיח של עם ישראל. אז היא זאת שאמרתה את ציפורה, שהיא לא מתקשטת לכבוד בעלה, שאלה אותה מכה, אמרה שמאז שהשכינה מתגלה למשה רבנו הוא לא בא אליה. אמרה לאחיה בסייעתא דשמיא, ויאמרו הרק אך במשה דיבר השם, הלא גם בנו דיבר וישמע השם. אמר לו, אבל מה, אבל השם גם דיבר איתנו, אז הוא צריך להתפנות גם לאשתו. ושמע את זה, השם, עכשיו היא לא אמרה את זה, היא רק עשה בשביל שלום בית, היא לא עשתה את זה בשביל לשון הרע, אף אחד לא שמע. הקדוש ברוך הוא, אהרון אח שלה, והיא דיברה. ותראו מה עושה הקדוש ברוך הוא. ואז מעיד על משה רבינו הקדוש ברוך הוא: והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. בנות יקרות, תארו לכם, הקדוש ברוך הוא בכבודו מעצמו מעיד על משה רבינו שהוא ענב מכל האדם על פני האדמה. תבינו, משה רבינו נמצא בפסקת העולם, השם עשה אותות ומופתים, כל עשרת המכות, כל מה שהוא עשה, כמו שהוא לא, דרך משה רבינו היה הכלי, דרך משה רבינו, מה שלא נעשה בכל העולם. וכל האותות והמופתים נראו בכל העולם. נפתח עם סוף ל-12 שבילים, ים סוף נפתח ל-12 שבילים, כל העולם, כל הסירים עם המים, כל מקום שהיה מים נפתח ל-12 שבילים. כולם, היה להם יראה ממשה רבינו. תתארו לכם, זה משה רבינו, בן אדם אחר, היה מרגיש מהו על פסגת העולם. מי יכול לו? איזה מידת הגאווה הייתה נכנסת בו? מי יכול לדבר איתו בכלל?
והנה מעיד עליו הקדוש ברוך הוא, שלא רק שהוא ענב, אלא והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. ויתרה על כן, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה אשר ידעו השם פנים אל פנים. כי למי יפנה הקדוש ברוך הוא? לא לאדם שיש בו מינת הענבה ויודע את המקום שלו בעולם הזה. יודע שהוא רק אורח פה, ושאם הוא משקר, הוא משקר רק לעצמו. כי בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא יעמיד אותנו על הכל לדין. לכן בנות יקרות, אנחנו רואים שמשה רבנו הייתה לו יראת השם, למה? כי הוא עשה את עצמו כלי ליראת השם דרך מידת הענבה. ואומר על זה רבי משה קורדובר, זכותו תגן עלינו ותאמר דבורה פרק ב', לפיכך צריך כל האדם להרגיל עצמו באילו המידות מעט מעט, והעיקרית שיתפוס היא, ושהיא המפתח שהיא מפתח הכל, זה הענבה. מפני שהיא ראש לכולן, בחינה ראשונה בכתר, ותחתיה יוכלל הכל. והנה עיקר הענבה הוא שלא ימצא בעצמו ערך כלל, אלא יחשוב שהוא כעין. וכמאמר הענב חומש שמות, פרק ט' ז' פסוק ז', ונחנו מה כי תלינו עלינו. אומר משה רבינו, אנחנו כלום, אנחנו מה? שאתם מתלוננים עלינו. עד שיהו בעיניו הבריאה השפלה שבכל הנבראים. הוא מאוס, הוא מאוס, הוא בזוי, הוא מאוס מאוד. וכאשר יגע תמיד להשיג המידה הזאת, כל שאר המידות נגררות אחריה. שהרי הכתר, המידה הראשונה אשר בו, שנראה עצמו לעין לפני מעצלו. כי הכתר, ואנחנו הכתר, במילוי המצוות של הקדוש ברוך הוא, כי מצוות הם תרי"ג מצוות, 613 מצוות, ועוד 7 מצוות דרבנן, ביחד 620 מניין כתר, בסייעתא דשמיא, כי הכתר, בסייעתא דשמיא, יודע שהוא עין לפני הקדוש ברוך הוא, האין סוף שמאציל עליו את אורו. ואז הכתר מאציל את האור על החוכמה, ומהחוכמה זה מורצל על הבינה, ומהבינה בסייעתא דשמיא על חסד, מחסד לגבורה, מגבורה לתפארת, וכן הלאה והלאה. לכן בנות יקרות, ברגע שמשה רבנו היה לו מידת הענבה, למה? ככל שאדם לומד, ככל שהוא דבק באמת, הוא רואה כמה הוא לא יודע באמת. כמה החוכמה של הקדוש ברוך הוא כל כך גדולה, וכמה הוא כל כך קטן בעולם הזה. משל למה הדבר דומה לתלמיד שלומד באוניברסיטה, לומד בקולג', לומד באוניברסיטה. ככל שהוא לומד יותר, והוא רואה כמה הוא צריך ללמוד על מנת להתמחות בתחום מסוים בסייעתא דשמיא, והקדוש ברוך הוא יודע הכל, ואת החוכמה שלו הוא גנז בתורה הקדושה, בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה, ברמז ובסוד, וככל שהוא רואה ומבין את זה, הוא יודע כמה הוא קטן בעולם. אז איך הוא יגיע למידת הגאווה? הוא לא יכול, כי זה מאוס. אדרבה, אז הוא מגיע למידת הענבה. אם זכר, מגיע למידת הענבה. ולכן, בנות יקרות, אנחנו רואים שבסייעתא דשמיא, בגלל שמשה רבינו היה מלא בענבה, זכה ליראת השם, עד שהוא גדש, הכוס שלו התחילה להתמלות, עד שהתחילה לצאת על גדותיה. אומר אז הגאון במילנא זכותו תגן עלינו, למה זה דומה? זה דומה בסייעתא דשמיא לכוסות שמסדרים בחתונה, שבוסקים בהם החתן והכלה שמפניה. אז הכוס הראשון מתמלא בשמפניה, ואחר כך בסייעתא דשמיא, כשזה גודש, כשזה מגיע עד לסוף, מתחיל לרדת על כל הכוסות, זה אותו דבר. זה הצדיק בסייעתא דשמיא, שבסייעתא דשמיא מלא את עצמו במידת הענווה, עובד על עצמו, זאת עבודה עצמית. 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, כל הימים, היום שהוא נולד עד היום שהוא יוצא. מהיום שחזר בתשובה עד היום שהוא יוצא. אז בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, וזה כל יום צריך לחזור בתשובה, וכל דקה וכל שנייה, אדם צריך להיות ער למה שהוא עושה, איך הוא יכול לחזור בתשובה? אם הוא עושה שיוויתי השם לנגדי תמיד, שהוא רואה את השם לפניו כל הזמן. ואז הוא זוכר שיש עין רואה או זה שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. יש דין ויש דיין. אם אדם חושב שאין דין ואין דיין, אז באמת הוא נופל במידת הגאווה, ומפה ללכת להתרחק מהקדוש ברוך הוא דרך קצרה.
לכן בנות יקרות, אנחנו צריכים לדבוק במידת הענווה. אז משה רבנו שדבק, הוא זכה להיות הברז ליראת השם על כל עם ישראל, ומזה הגיעו לדעת השם, וכשהגיעו לחוכמה בינה ודעת, כי הם קיבלו את דעת השם, הם למדו את התורה מפי משה רבינו, שלימד את אהרון, ואהרון לימד בסייעתא דשמיא את הבנים שלו, וכך העבירו מאחד לשני, וכך הם למדו את התורה, ולא צריכים לכתוב, כי הם זכרו הכל. ולמה הם זכרו? כי לא, היצר הרע לא הפריע להם לזכור. לא נתן להגביר את המידות הלא טובות שבהם, אלא אדרבה את הפן החיובי של המידות שנמצאים בהם. ובסייעתא דשמיא הפכו להיות כלי לקדוש ברוך הוא. ואז התקשם בהם כמיים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. זאת אומרת, כשמיים הפנים לפנים, כמו שהפנים נראים לנו, הבבואה שלנו במים נראים אותו דבר, ככה הלב של משה רבינו כלפי כל עם ישראל היה באהבה, ביראה, בסייעתא דשמיא, במידת הענווה, אז עם ישראל אהב אותו באותה צורה. כך לב האדם לאדם. וזה ככה מלמד אותנו בסייעתא דשמיא להיות כך. אז בואו נמשיך ונראה. אז אם יש לאדם יראת השם, איך מגיעים אליה? אנחנו ממשיכים. אומר על זה... אומר על זה בסייעתא דשמיא, הרמב״ם, באורח חיים, סימן סמך, כשישים האדם מליבו שהמלך הגדול הקדוש ברוך הוא, אשר מלוא כל הארץ כבודו, עומד עליו ורואה מעשיו, בנות יקרות, רואה אותנו בכל שנייה ושנייה של היום, מיד יגיע אליו היראה וההכנעה בפחד השם. זאת אומרת, אנחנו שאנחנו לא בדור של משה רבינו, אנחנו הדור המקביל לדור שיצא במצרים, אומר הזה הריזה, הזכות אותה גן עלינו, שהדור של משיח, ואנחנו הדור של משיח, עקבת הדמשיחה, אנחנו הדור של משיח, אנחנו גלגול נשמות של כל הנשים והנשים שיצאו ממצרים. לכן בזכות נשים צדקניות נגלו המשרד מצרים, וזכותן עתידים להיגאל. לכן בנות יקרות, הוא אומר עם אדם, עכשיו שמשה רבינו לא בקרבנו, למרות שבצדיקים מופיע משה רבינו, בסייעתא דשמיא שניצוצות של משה רבינו וכל הצדיקים של הדור, לכן הוא אומר, אם אדם זוכר בכל מעשיו, בכל שנייה ושנייה של היום, שהקדוש ברוך הוא משגיח עליו ורואה אותו, הוא יתמלא ביראה והכנעה. בפחד השם יתברך, הוא יפחד מהקדוש ברוך הוא. איך הוא יעשה את זה בסייעתא דשמיא? אומר הרמב״ם, הרי אנחנו רואים בעינינו שיש אנשים שיודעים ומאמנים שהקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, ובכל זאת אין להם יראת שמיים. מה זאת אומרת אין להם יראת שמיים? נופלים בגאווה. אמרו חז"ל, מתי בעזרת השם אין באדם יראת השם? אז כתוב במסכת סוטה דף ה', כתוב כך, כל אדם שיש בו גסות רוח, ההפך מבושת פנים, ההפך בנות יקרות מבושת פנים, יש בו גסות רוח, בושת פנים לגן עדן, אז פנים, זאת אומרת גס רוח וגאוותן לגיהנום שלא עלינו, אז כל אדם שיש בו גסות רוח, אומר עליו הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור בעולם. השם לא יכול, אין מקום בשביל הקדוש ברוך שם. נכון, השם מחיה אותו. הוא נמצא איתו בכל הזמן, אבל הוא מוציא חלקים של הנשמה, רק חלקים של חיוניים להחיות את הגוף נמצאים עכשיו בתוך הגוף של אותו אדם. למה? כי הוא מלא מידת הגאווה, הוא מלא ביצר הרע. הגאווה זה יצר הרע. הוא עובד עבודה זרה, הוא עובד את יצר הרע במקום את הקדוש ברוך הוא. הוא לא דבק באמת, הוא דבק בשקר. כי אם היה רואה את עצמו נכון, והיה מבין שהוא רק עורך בעולם הזה, והוא בא לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, והרצון של הקדוש ברוך הוא זה אהבת השם, אהבת ישראל, אהבת ישראל, אהבת הגר ואהבת השם. זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא. ואהבת לרעך כמוך אני השם. כמו שאני אוהב אתכם, תן לכם חיים אפילו כשאתם לא שומעים לי, ככה אני רוצה שתאהבו אחד את השני. ולכן בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, המסך שמבדיל בינינו לבין הקדוש ברוך הוא זה מידת הגאווה. אז אנטיתזה של הגאווה זה הענווה. הגאווה זה אב טיפוס לכל המידות הלא טובות, והענווה זה אב טיפוס לכל המידות הטובות. ולכן היא בכתר.
ולכן עקב ענווה יראת השם. ולכן זה ראשית וסוף, ראשית חוכמה יראת השם, וסוף דבר הכל נשמע את האלוקים ירב את מצוציו שמו, כי זה כל האדם. ואז בסייעת הדשמיה, כתוב בסייעת, העצה בסייעת הדשמיה, לכל בן אדם ובן אדם. זאת אומרת, בכדי שהתגשמו דיווי הרמב״ם בנו, הוא אומר, איך בן אדם הגיע ליראה והכנעה בסייעת הדשמיה? שיזכור שהקדוש ברוך הוא יש עין רואה אוזן שומעת בכל מעשיך בספר נכתבים, שעינו של הקדוש ברוך הוא פקוחה על כל מעשה ומעשה שלנו, על כל דיבור ודיבור שלנו, על כל מחשבה, השם קורא את המחשבה שלנו. ואז אנחנו זוכים בסייעתא דשמיא לקבל ענווה, ואם זכינו לקבל ענווה בעזרת השם, אז היראת שמיים שיש לנו כעקב ענווה יראת השם מבטלת את פלוני ואת פלונית, את היצר הרע ואת אשתו. כי פלוני זה הסמך מהם, זה 131, ופלונית אשתו, אני לא ארגיד את השם שלה, זה 480. 131 עוד 470 זה 611, זה יראת השם, זה יראת, זה 611, שזה שווה תורה. אז התורה, כשיש אדם יראת שמיים, הוא זוכה בתורה ובגמילות חסדים. כי תורה בגימטריה זה 611, זה יראת. וגמילות חסדים בגימטריה זה 611, זה יראת השם. זאת אומרת שאם אדם זוכה ויש לו מידת הענווה, ממידת הענווה הוא מגיע ליראה. מהיראה הוא זוכה לתורה ולגמילות חסדים. ואז בסייעתא דשמיא הוא זוכה להיות הכלי של הקדוש ברוך הוא לתורה שלו, שזה מה שאנחנו, זה כל העבודה של חודש אייר. לצאת משער של חוסר טהרה לשער של טהרה זה תיקון המידות, לכן מעשה אבות סימן לבנים. ואז אנחנו זוכים לקבל את האור, להיות כלי, לקבל את האור של התורה במעמד הר סיני, בחג השבועות בעזרת השם, ואז בסייעתא דשמיא אנחנו זוכים לפרדס. כמו שעשה הקדוש ברוך הוא עם משה רבינו, שנתן לו במתנה את התורה, את כל הפרדס, פשט, דרש, רמז וסוד, שכזכה בעזרת השם כולנו. ומה נותן לנו דוד המלך, איך דוד המלך קושר את הכל בקשירה אחת? בעזרת השם, בפרק ל"ד בתהילים, אני חושבת שכל אחת וכל אחד צריך לכתוב לו את זה בשפה שהוא מבין, את מה שעכשיו השם נותן לי להראות לכם, לשים על המקרר שכל יום נראה את זה מול עינינו. וככה הוא אומר, בסייעתא דשמיא, מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב. זאת אומרת, מי שרוצה חיים ורוצה טוב בחיים שלו, צריך לשמוע על העצה שנותן לו הקדוש, שנותן לו דוד המלך ברוח הקודש. נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה, סור מרע ועשה טוב. זאת אומרת, מה זה סור מרע? זה לא לעשות את שעשה מצוות לא תעשה. ועשה טוב לקיים מצוות, רמח מצוות עשה. בקש שלום ורדפהו. כי מי שיש בו ענווה, יראת השם, אז יש לו שלום סביבו בסייעתא דשמיא. כי יש לו אהבת השם, הוא דבק בהשם, והשם בעזרת השם מברך אותו בשלום. אני רוצה לברך אותנו בעזרת השם שנזכה בזכות חודש אייר, בעבודה של חודש אייר, שזה הכנה לקבלת התורה בשבועות בעזרת השם, מפסח לעצרת, שנזכה בסייעתא דשמיא, להיות הכלי לתורה של הקדוש ברוך הוא, שיתקיים בנו עקב ענווה יראת השם בעזרת השם, שהראשית חוכמה יראת השם והסוף יראת השם, ונזכה בעזרת השם לקדם משיח. כי משיח מה יעשה כשהוא יתגלה? בנות יקרות, כתוב על משיח והריחו ביראת השם. זאת אומרת, המשיח יריח את הנשמה של כל אחת ואחת מאיתנו וכל אחד ואחד מאיתנו. אי אפשר לעבוד על הקדוש ברוך הוא, אנחנו רק עובדים על עצמנו. ולכן לנשמה יש ריח, ואנחנו כמה שאנחנו נשים את כל הבשמים שבעולם, זה לא יחסה לריח של הנשמה. ולריח של הנשמה זה ריח היראה של אותו אדם מהשם. ולכן יש לקדוש ברוך הוא אוצר שגנוז במרומים, שזה יראת השם, כי זה העבודה שלנו על עצמנו, זה הבחירה החופשית. כי כשאדם בוחר לירא את השם, אז הוא בוחר לדבוק באמת של השם.
כשהוא בוחר לא לראה את השם, הוא בוחר בשקר. הוא בוחר לעבוד עבודה זרה, לא עלינו את היצר הרע. אז הבחירה שלו מתחילה בלראות את השם. אז בואו נסתכל, מה זה לראות את השם? מה שרוצה אותנו, איתנו הקדוש ברוך הוא. איתנו אנשים להיות צנועות. אם זה בלבוש, אם זה כיסוי ראש, אם זה בדיבור. אנחנו בסייעתא דשמיא, אנחנו הכהנות הגדולות של הבית, אז זה בחיוך בבית. בלב טוב ושמח, לעשות את הכל, גם כשיצר לנו ולא נעים לנו. אבל כשאנחנו מחייכות, אנחנו שוברות את היצר הרע, שנמצא גם בתוך הבית. תראו מה יעשה משיח. מה יעשה משיח וריחו ביראת השם? תבינו, שהוא יריח את הנשמה ביראת השם. ולכן בנות יקרות בסייעתא דשמיא, נברך אותנו, שנזכה לריח, שריח של הנשמה שלנו תהיה ריח של יראת השם. ונזכה לקדם את המשיח צדקנו ברחמים מועים במהרה בימינו אמן. אליהו נביא זכור לטוב, לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים. תלינו בטוב ותקיצו בישועה ורחמים. השם יברך אתכם בתוך כל עמו ישראל, בכל ברכות התורה, בכל מכל כל.